טוב, היי שהוא להכין היי. איתי ועם מיה, הבסטי שלי, עוגה. עוגה. אנחנו רואים את זה עוגת מפה בסדר. שוקולד. עוגת שוקולד עם שוקולית. אוקיי, אז נתחיל עם קמח? כן, שמים את הכוס בקערה כדי שלא יישפך. כאילו, בצדדים. אין לך אחד פתוח? לא. הצלחתי. שמים קמח בכוס, כמה? כוס. מספיק. כוס, פשוט כוס. רגע. כוס גבוהה אבל. אם יש לכם כוס קטנה, אז תעשו 2. תשפכי. כן. יו. בסדר. נראה לי שצריך עוד קצת. כן, יכול להיות. תחזיקי. לא, תחזיקי. אוקיי. תחזיק. אמרתי תחזיק, מה? תשפכי. כוס וחצי כזה. כן. אוקיי. עכשיו, שוקולית. רגע. אני אוהבת לשבור ביצה אחת קודם, ואז לשים שוקולית, ואז עוד ביצה. אוקיי. אני אוהבת את הסדר הזה. יכול להיות שיגמר לי הזמן, אז יכול להיות שיהיה גם חלק 2. ביצה אחת. שוקולית. תחזיקי. כמה? חצי כוס. זה איך בסדר? עכשיו תשפכי את הביצה השנייה. זה בסדר. זה הכל בסדר. אוקיי. עכשיו אנחנו מתחילים לערבב. תערבבי קצת. מה קורה פה? אל תדאגי, זה יצא טוב. זה מוזר. נראה שצריך עוד קצת שוקולית שיצא. נראה לי שצריך... זה יותר... נראה לי שצריך קערה יותר גדולה. מה, בסדר. זה ממש מוזר. עוד מעט נגמר לנו הזמן. נראה לי שיהיה חלק 2. טוב, אז לכו לחלק 2 גם. כן. טוב, זה מתחיל להיות בצקי כזה. אני אביא קערה קצת יותר גדולה.